אקטיב טריידר נגזרים הינה מערכת דיי טריידר ייחודית לסוחרי מעוף פעילים במיוחד, הכוללת סט כלים מתקדמים, המאפשרים שליטה בכל מרכיבי שליחת ההוראות והביצועים, תוך עבודה במקביל על טבלאות מידע שוק. ניתן לשלוח הוראות לשוק בכמה דרכים. הראשונה, הזנת הוראה ידנית. בחירת האופציה, בחירת סוג הפעולה, הזנת כמות, הזנת מחיר, ושליחת ההוראה לשוק. השנייה, באמצעות טבלת ההוראות. נזין את הכמויות הרצויות לכל אופציה, נבחר את פרמטר מחיר ההוראה, מוזן, שכבה ראשונה או ביצוע, ונשגר את כל ההוראות יחד בלחיצת כפתור. הדרך השלישית היא באמצעות טכנולוגיית קליק טרייד, סט הוראות חכמות לביצוע מסחר מהיר. באמצעות הקלקה אחת על גבי ספר הפקודות, נוכל לשדר הוראה נוגדת, לקנות מהמוכר הראשון בספר הפקודות, או למכור לקונה הראשון, ואף לשפר את הפקודה בשכבת מדרגה אחת, המאפשרת כניסה מיידית לשכבה הראשונה. עדכון ההוראה נעשה באמצעות סט העדכון החכם הייחודי למערכות האקטיב טרייד, או באמצעות טיפול פרטני בהוראות. ניתן לבטל הוראה באמצעות הקשה כפולה בעכבר על מחיר ההוראה, או לבטל את כל ההוראות במסך על ידי לחיצה על Alt ו-D במקלדת. במערכת האקטיב טריידר נגזרים, מוצגים בפני הסוחר נתוני עסקאות, פוזיציות פתוחות בשוק, נתוני היווניות בתיק, חלון שכבות ייחודי לצורך מסחר מהיר בטכנולוגיית הקליק טרייד, חלון סיכום ביצועים המציג סיכומי ביצועים יומיים כולל תזרים, חלון טיקר ביצועים המראה ביצועים, חלון קיצורי מקשים מהירים, וכן חלון סקיו המציג את גרף סטיית התקן לפי המדד הגלום. לרשותו של הסוחר מתוחכם, TradeOne מעמידה את מרכז האסטרטגיות, כלי לניהול אסטרטגיות מתקדמות בנגזרים. בחלון גרף הפקיעה, נבחר את האופציות אשר בעזרתן נבנה את האסטרטגיה הרצויה, ונעביר אותן לחלון הסימולציה. כעת יכול המשתמש לצפות בגרף הסימולציה, ולצפות בנתוני מקסימום רווח, הפסד ונקודת איזון. מערכת המסחר מאפשרת לסוחר לשדר לשוק את הסימולציה בלחיצת כפתור, ובכך לחסוך זמן ביצוע יקר. גרפים מחושבים. גרפים ייחודיים למערכת TradeOne אשר מציגים על גבי חלון אחד את גרף מדד הגלום וגרף מדד המעוף בזמן אמת, כולל ממוצע קונים ומוכרים. האפליקציה מהווה קפיצת מדרגה בכל האמור במסחר מהיר וחכם בנגזרים לסוחרי יום ומקצוענים בתחום, ומעניקה את המבחר הנרחב ביותר בישראל של כלים חכמים ומהירים, המאפשרים לסוחר ליהנות מיתרון טכנולוגי ברור בבורסה בתל אביב. TradeOne, היתרון שלך בשוק ההון.